תדעו כי לראשונה מזה 50 שנה אישר מנהל המזון והתרופות האמריקני, ה-FDA, תרופה חדשה לטיפול בבעיה, שלדברי הפרסומים היא יעילה ובטוחה יותר מהקומדין. כדי להסביר על מה מדובר ולברר האם אכן מדובר בבשורה מרעישה, אנחנו מבקשים לשוחח עם אחד האנשים הלבביים יותר שאנחנו מכירים, פרופסור מיכאל דר, מנהל מרכז הלב במרכז הרפואי שיבא. שלום לך. שלום ענת. קודם כל כדאי שנבין מהי התופעה שנקראת בשם שהוא קצת מפחיד, פרפור פרוזדורים. נכון, מדובר בהפרעה בקצב הלב. ההפרעה הזאת כשלעצמה כמעט אף פעם אינה מסכנת חיים. יש הפרעות קצב כמו שגורמות לדום לב וכן הלאה. פרפור פרוזדורים לא עושה את זה. היא מתבטאת לרוב בדפיקות לב לא סדירות, לעתים מהירות, עם תחושה של דפיקות לב אצל מי שסובל, אבל לעתים אפילו לא חשים בכלל. הבעיה העיקרית בהפרעה הזאת היא שהיא מלווה בנטייה ליצירת קרישים בלב, כלומר, וזאת הבעיה העיקרית. זאת אומרת, אנחנו פוחדים שהקריש יעוף למוח ויגרום שבץ. בדיוק, למוח זה הכי מפחיד, אבל זה יכול לעוף למקומות אחרים לא סימפטיים בגוף, אבל כמובן הכי מפחיד זה תמיד שבץ מוחי, סטרוק. שזו בעיה. קריש דם שנשלח אל המוח, נתקע בכלי דם, חוסם את אספקת הדם, ובמקרה כזה למעשה חלק של המוח הולך לאיבוד, ואיתו כל הפונקציות המרכזיות שקשורות בו בוודאי. כן, אז זה יכול לעוף גם לריאות, זה יכול לעוף סתם למקום אחר ולגרום בעיה. אז לצורך כך אנחנו נוטלים קומדין. נכון. שזה מדלל דם. נכון, הקומדין, מה שנקרא בלשון המדלל דם, למעשה זו תרופה שנוגדת את מנגנון הקרישה שלנו, ועקב כך מסוגלת להקטין את הסיכוי, את היכולת שלנו ליצור קרישים בתוך הגוף. מצד שני, היא מגדילה את הסיכוי ללקות בדמם בלתי נשלט, אז שהכי מפחיד שוב זה במוח. באמת, ואם אנחנו לא שומרים על רמת הדילול בדיוק בטווח הטיפולי, אז הסיכון הוא שאם אנחנו פחות ממה שאנחנו זקוקים, אז כמובן אין הגנה כנגד אותם קרישים. אם אנחנו מגבירים את הדילול יותר על המידה, אז הסיכון הוא שנדמם בכל איבר בגוף, ושוב, המפחיד ביותר, דימום בתוך המוח. זה כאילו אנחנו המופילים, זאת אומרת יש... במקרה הזה את צודקת לחלוטין, כאילו קרישת הדם שלנו לקויה. אז בעצם על מה היא עובדת הקומדין? על ויטמין K? נכון, הקומדין נוגד ויטמין K, וויטמין K זה ויטמין שהוא אנחנו זקוקים לו כדי ליצור מנגנון קרישה תקין. כאשר אנחנו נוגדים את ויטמין K, אנחנו פוגעים ביכולת מנגנון הקרישה לתפקד ביעילות, ולמעשה לגבי חולים בפרפור פרוזדורים זה כמובן מועיל, מכיוון שזה מקטין את היכולת שלהם ליצור קרישי דם עם כל הסיכונים הנלווים לכך. אבל הם צריכים להיות בבדיקות תקופתיות, כל כמה זמן הם צריכים לבדוק שהרמה של דילול הדם הוא ברמה מדויקת? תראי, בתחילת הטיפול אלה בדיקות של פעמיים, אפילו 3 פעמים בשבוע. זה באמת קשה. לא דבר נעים במיוחד. לאחר מכן, ככל שמכירים יותר את התרופה ולומדים לחיות איתה, אפשר לדלל את מספר הבדיקות האלה. צריך לזכור שזאת לא הבעיה היחידה עם התרופה הזאת. זאת תרופה שמושפעת על ידי מאכלים שונים. שאנחנו מוגבלים באכילת מאכלים שמכילים ויטמין K, כי אז אנחנו בעצם נוגדים את פעילות התרופה שלנו. באיזה מאכלים יש ויטמין K? בעיקר במה שנקראים המאכלים הירוקים למיניהם, ירקות ירוקים למיניהם, שמנים מסוימים וכדומה. אז זה פרוצדורה וזה אי נוחות. סיפור, בוודאי, סיפור נוראי. גם יש תרופות לא מעטות שמשפיעות, כולל תרופות שאנחנו משתמשים בהן כנגד הפרעות קצב, וגם הן משפיעות על פעילות הקומדין. במקרה הזה בכיוון ההפוך, כלומר, הן מגבירות את פעילות התרופה ומדללות עוד יותר את הדם. בקיצור, זה מסובך. זו תרופה שרופאים שונאים לרשום, וחולים ממש לא אוהבים לקחת. ואני מכירה לפחות אדם אחד, זאב, אם אתה שומע אותי, שלא מקפיד לעשות את הבדיקות הרצויות, הוא פשוט מסכן את עצמו. בהחלט. ואני בטוחה שיש הרבה כאלה. תשמעי, יש סטטיסטיקות, אנחנו יודעים שבערך, קודם כל 50%, מחצית החולים שזקוקים לתרופה לא לוקחים אותה, מפני שאו שהרופא נרתע מלרשום, או שהחולה נרתע מלקחת. מבין החולים שלוקחים, גם כן
כמחצית אינם מאוזנים, או שהם מתחת למה שנדרש, או שהם מעל למה שנדרש, וזה כולל אפילו כאלה שכן בודקים, חלקם, כמו החולה שאת מכירה, לא בודק בכלל, ואחרים בודקים, אבל לא מסוגלים לאזן בגלל הטווח הצר שבו התרופה צריכה לפעול. אז עכשיו יש לנו תרופה חדשה שנקראת פרדקסה, נכון? על מה היא עובדת ואיך היא משפרת את איכות החיים של החולים? כן, טוב, זו תרופה שעובדת על גורם קרישה אחת מבין כל הגורמים. המנגנון הקרישה הוא מנגנון מאוד מורכב, ויש שם גורם אחד שהיא עובדת ישירות עליו, לא דרך ויטמין K, לא דרך שום דבר שקשור במזון, אלא היא מעכבת את הפעולה של אותו גורם קרישה שנקרא טרומבין, ועל ידי כך היא פוגעת במנגנון הקרישה. היתרונות הגדולים של התרופה הזאת, שא' היא אינה דורשת כלל ניטור. אנחנו לוקחים אותה במינון קבוע, ואנחנו יודעים שהמינון הזה מדלל את הדם במידה הדרושה לנו. היא גם מייתרת את הצורך בבדיקות דם, כך שאנחנו לא צריכים לעשות בדיקות דם, כפי שאנחנו... אז בעצם כל המכשולים שהיו לקומדין מוסרים פה. כן, יותר על כן, זה לא משפיע אין כאן עניין של אוכל, מכיוון שזה לא בדרך ויטמין K, אז הנושא של אוכל אינו בעיה כלל וכלל, אנחנו לא מוגבלים. גם יש לה איזשהם השפעות על תרופות, אבל הרבה פחות מאשר לקומדין, כך שאין ספק שמדובר בתרופה שמבחינת הנוחות של השימוש בה היא הרבה יותר טובה מקומדין, אבל זה לא היתרון היחידי. לאחרונה פורסם מחקר שכלל המון חולים, 18,000 חולים, שישבו, במחקר הזה ישבו חולים שנטלו קומדין לחולים שנטלו את הפרדקסה, והראו שלפרדקסה יש גם יתרון במניעת השבצים המוחיים הנגרמים על ידי קרישי דם, וגם יתרון במניעה של האוטמים המוחיים שנגרמים על ידי, או של הפגיעה המוחית שנגרמת על ידי דימומים. אז זה ווין ווין. שני הסוגים של הפגיעות המוחיות שמפחידות אותנו, שניהם מופחתים במידה ניכרת על ידי התרופה החדשה. ממש, זה ממש תרופת פלא. כן, במידה... זאת אומרת, היה שווה לחכות 50 שנה. כן, נכון. הלוואי שהיינו מחכים פחות, אבל סוף סוף הגיע היום. יש לנו תחליף ראוי לבעיה ניכרת. עכשיו השאלה, מתי התרופה הזאת תיכנס לסל הבריאות אצלנו? טוב, היא הוגשה לסל, וזה עכשיו תלוי בוועדת הסל, אם היא תאשר אותה או לא. וזה הוגש לסל הקרוב, כך שאנחנו מחכים בקוצר רוח לשמוע מה תהיינה התוצאות. אז אנחנו נקווה שבאמת תאושר התרופה הזאת פרדקסה שהיא יעילה יותר, ופשוט מבטלת את כל תופעות הלוואי המאוד לא רצויות של הקומדין הוותיק. נכון. תודה רבה לך פרופסור מיכאל דר, אתה באמת מאוד לבבי, וגם מנהל מרכז לב במרכז הרפואי שיבא תל השומר. תודה. באיזה שיר יפה בחרה לנו ציפי ברב